אוקיי, מוכן? שלב ראשון, הטלפון פנוי. מה אתה עושה? לוקח את ה-USB, מכניס לפה. יופי, אתה מרוכז. שלב שני. סופר 10 שניות ולוחץ על הסאונד והפאוור. נכון. הנה, עכשיו. עכשיו, נו, זה עיבב. מהר, איתי, נו, מהר, מהר. די, נו, זה פעם עשירית כבר, זה לא עובד. טוב, איתי, אתה לא יכול ללכת ככה. זאת התאבדות. יופי, תודה רבה, באמת. לא, באמת, אתה יכול לדמיין מה קורה אם הוא קולט אותך, מתקין לו תוכנת ציטוט בטלפון? זה פאקינג ליאור איינשטיין. אז בוא תגיד לי, איזה אלטרנטיבה יש? מה, לחכות בצד ותתנו לו להרוג אותה? לא יודע, נו, בוא נחשוב. אין מה לחשוב, אתה יודע בדיוק מה צריך לעשות. מה? בוא איתי. לא, אני כבר אמרתי לך, no way. אז אתה משאיר אותי לבד? אדם, אני צריך אותך, תקשיב, אני אשיח את דעתו, ואתה תתקין את הדבר הזה כמו שצריך. אני? לא, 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 אני לא טוב בדברים האלה. מה זה טוב? אני טוב בזה? איתי, אתה מכיר אותי. קצת אקשן אני מזיע בגבות, אני מפרקס לך שעה. אז תתגבר, זה החיים שלה! סליחה, אבל... אבל תחשוב שנייה. אם זה היה הפוך, אם זה היה אני או אתה, מה נראה לך שדנה היית עושה? זה הדיל, זאת השלישייה. לא פייר. לא כמוכם. אתה כן, אתה רק צריך להאמין בעצמך. טוב, על החיים ועל המוות. מלך אתה! קטן עלינו. בת השוטר, סדרה חדשה. עכשיו חינם ב-SVOD Kids, ספריית טין ניק.